קודם, נפתח בחזית המתחממת בדרום. נגיד שלום לשר החינוך, נפתלי בנט. שלום. נתחיל במצב הביטחוני. בכיר בצהל אומר שבתוך שנה לא תישאר מנהרה אחת. עד אז, לדעתך, תתרחש הסלמה בשטח? אנחנו פועלים כדי שזה לא יקרה. אני לא הייתי עכשיו נוקב בזמן. אני חושב שאנחנו בתחילת סוף עידן המנהרות. אבל דווקא בגלל זה, דווקא בגלל שפרויקט הדגל של חמאס, של השנים, של העשור האחרון, פרויקט מנהרות הטרור הולך ומושמד בצורה עקבית, הם עלולים לרצות להקדים ולהפעיל בבחינת use it or lose it. ולכן אנחנו מגבירים ערנות דווקא אל מול דבר כזה. בוא נדבר על הצעת החקיקה כנגד בג"ץ. שרת המשפטים לשעבר ציפי לבני אומרת על ההצעה שלך ושל השרה שקד כי אתם מממשים את האיום של לעלות עם D9 על בית המשפט העליון. מה תגובתך? אלו אבלים. להפך, אנחנו מבססים את האמון בבית המשפט העליון על ידי זה ש... לראשונה מעניקים להם סמכות שהם לקחו שלא כדין. אני אסביר. אם תחפשי היום חוק שבו כתוב בית המשפט העליון רשאי לפסול חוקים בתנאים כאלה וכאלה, לא תמצאי, כי אין חוק כזה. בית המשפט העליון למעשה הפקיע ויצר לעצמו סמכות יש מאין ועושה מה שהוא רוצה ומבטל חוקים שלא מוצאים חן בעיניו מסיבה כזאת או אחרת. לא לזה הוא מוסמך. בית המשפט העליון, לפי החוק שאנחנו מציעים, יוכל במקרי קצה נדירים לפסול חוק, אבל יצטרכו 9 שופטים בהרכב, רוב של 2/3, ואם הכנסת תרצה אז בכל זאת לחוקק את זה, היא תוכל באמצעות 61 חברי כנסת. כלומר, מצד אחד מעניקים לבית המשפט העליון סמכות כדין, מצד שני קובעים קריטריונים מאוד ברורים ומגבילים את זה, כי לא יכול להיות שאנחנו אחראים למשול, אבל הם בעצם יקבעו. במקום לקטר אנחנו עושים. אז האם לדעתך ההצעה הזאת היא המשבר הקואליציוני הבא? כי הרי השר כחלון יטיל וטו על הצעת החוק הזו, זה ברור. כן, קודם כל, לצערי, הליכוד העניק לכחלון זכות וטו בכל מיני תחומים. דווקא בתחום פסקת ההתגברות אין וטו לכחלון. מה שיש לו זה את האפשרות לא להצביע איתנו. אני מבין את עמדתו. לי יש דברים שמאוד מאוד חשובים לנו. לשר כחלון יש דברים שחשובים לו, לחרדים. כל אחד יש את הדברים. זה בנפשנו. בשביל זה באנו לפוליטיקה. בשביל שנות, לא להמשיך לקטר ולילל על מערכת משפט שהיא לא בסדר, כן בסדר, אלא לבוא ולעשות את זה. אני קודם כל קורא לראש הממשלה להירתם במלוא כוחו מאחורי המהלך הזה. כן, מה דעתך על נאום ראש הממשלה אמש? נאום לגיטימי. אני גם מסכים לתוכן דבריו. אכן, רוב מוחץ של התיקים שהמשטרה מעבירה לפרקליטות נסגרים בסופו של דבר. והוא צודק במה שהוא אומר, זה לא נכון על סמך המלצת משטרה שברוב של כמעט 80% לא מתגבש לכדי כתב אישום אפילו, שלא לדבר על הרשעה, ללכת ולהפיל ראש ממשלה. אני חושב שהממשלה הנוכחית היא ממשלה טובה, אנחנו מקדמים את ביטחון ישראל, את מערכת החינוך, הקטנת כיתות, מתמטיקה, מערכת המשפט, וחבל ואסור לגרור מדינה לבחירות מיותרות. השר נפתלי בנט, תודה רבה לך. תודה רבה.